שלום כבוד הרב היקר. רציתי לשתף את הקהל וכל מי שצופה בשידור במה שקרה גם לי בעקבות השיחה שלי עם אשתו של אביתר מלאכי. אני עושה את זה גם כדי להזהיר אנשים מפניהם, כי הנזק שהם עושים הוא עצום, והרב מחזק נפשות והם מרסקים אותם, עושים את ההפך. אז זה התחיל מזה שאשתו התקשרה אליי וסיפרה שהרב הפסיק את הקשר עם אביתר בגלל הארץ השטוחה. ואני הייתי בשוק, כי אביתר היה קרוב לרב, והרב אהב אותו והיה מפנה אליו לעתים בכל מיני נושאים. לכן הרשיתי לעצמי להמשיך את השיחה, כאילו נשאבתי לשיחה איתה. והיה לי מאוד חשוב להבין בעצם איך יכול להיות שהרב, האם זה יכול להיות באמת שהרב מפסיק איתו קשר בגלל דבר כזה. ואני גם, האמת שהתעניינתי מאוד בנושא הזה של צורת הארץ, אבל לא רק בגלל שבשקורונה גיליתי שהכל משקרים עלינו, אז שיערתי שגם הנתון הזה לגבי צורת הארץ יכול להיות גם שקר, בגלל שהכל שיקרו. אז בגלל זה המשכתי איתם את השיחה, ואז בשיחה הארוכה שהייתה לנו התחלתי להאמין למה שהם אומרים, עדיין לא 100%, אבל קיבלתי את הדברים. וגם הבת שלי שמעה את השיחה. אביתר ניסה לשכנע אותה, ילדה קטנה בת 11, שהרב הוא לא אמת והקהילה זה סתם אנשים שהוא לא מחזיק מהם מאף אחד. היה מתאר שמות של אנשים, הרבה גנאי על כולם, היה מדבר בזלזול בעיקרון על כולם, על המוסדות, על כך שהכשרות של הרב זה נבלות וטרפות. אחרי שהשיחה הסתיימה היא בכתה מאוד הרבה, ואז החליטה שהיא לא מקבלת אף מילה ושהוא רשע, שאם הוא עושה מעשים כאלה, ויום למחרת הוכיחה אותם בהודעה והמשיכה בחייה המאושרים כאן בקהילה. אבל אני לעומת זאת נכנסתי לספקות והייתי מרוסקת כמה ימים עם כאבי ראש. פשוט זה מצב שכל פעם קורה לי שיש לי ניסיון שבא להעיף אותי מהרב או מהקהילה. זה מה שאני מרגישה, שאני לא יכולה לתפקד. אז בשיחה נוספת איתם הם הזמינו אותי לבוא לראות הוכחות על כך שכל מה שהם אומרים זה אמת. הזמינו אותי אליהם הביתה להראות כל המיילים בהם הרב מדבר באכזריות לאביתר ושהוא מנתק איתו קשר והכל, ואיך הרב מגיב לנושא הארץ השטוחה הזאת ועוד דברים. על הכשרות שלפני שנים כבר הם מטריעים, וכאילו הרב לא מתייחס לפני שנים וכל זה. אז אמרתי אני באמת אסע לראות. נסעתי להם עד חדרה, ופתאום הם ביקשו לשנות מקום פגישה. נתנו לי פתאום כתובת אחרת לבוא, זה היה איזשהו פארק בחדרה ליד הים. סתם ככה פרט שבדרך טעיתי איזה 3 או 4 פעמים עם ווייז, וזה היה מאוד מוזר כאילו עם ווייז לטעות כל פעם בכבישים מהירים. הגעתי לפארק הזה, היה נורא חם, ראיתי אותם, הרגשתי שהם כאלו חשדנים, זוממים, וחשבתי גם שהם מקליטים אותי כנראה לפי איך שהם נראים. ואני בתומי באתי למפגש עם חברה שרוצה להציל אותי ממקום שהוא לא אמת. אבל לא פגשתי חברה, הרגשתי שפגשתי אויבים. אז ישבנו לדבר מתחת לעץ, סביב שולחן, וחיכיתי איפה כל המיילים המובטחים. אז הוא הראה לי משהו עם התביעה שהרב תובע אותו, הראה לי בחטף ולקח את הטלפון, וכל דבר היה מראה בחטף. אז ביקשתי לראות איפה המיילים שהרב מגרש אותו ומתאכזר אליו וכל זה. אז הוא הראה לי את המכתב שהוא בוכה שם לרב ומתאר שכל מה שהוא עשה לרב, והרב עזב חבר, מה שהרב הקריא לפני כמה ימים, את המכתב שהוא בוכה שם כל הלילה. אבל באמת לא ראיתי את כל מה שהם הבטיחו לי לראות. והחלק היפה, הכי יפה בפגישה שהיה, שהייתה שם ציפור על העץ במשך כל השיחה עשתה גדולים כל הזמן עליו ועליה, ומשום מה היא אף פעם לא פגעה בי, וזה היה ממש הרבה פעמים,
אחרי זה, אחרי כמה ימים שהתבוננתי על כל מה שקרה, אמרתי בטח זה סוג של דיבור כזה אליי שהם כבר זהו נפלו, ואת עוד יש לך סיכוי להינצל מהניסיון הזה, כי הם ממש נפלו, היצר הרע הצליח לסובב אותם נגד הרב. זה קורה הרבה למי שנמצא קרוב לרב, כל מי שרוצה להתקרב, ויש הרבה אנשים שהיו עם הרב אבל בסוף בגדו ותקעו לרב סכין בגב. לכן אני עכשיו מאוד מבינה את כבוד הרב, למה הוא אמר בהספד על חיים ברכה, זיכרונו לברכה, שהוא היחידי שנשאר נאמן. אוי, איך? חיים נגר? אוי, סליחה, חיים נגר, אני כל פעם מתבלבלת בשם שלו. עכשיו אני יכולה להבין למה הרב אמר ככה. וכבוד הרב, תודה שאתה עכשיו בשיעורי בוקר מדבר הרבה על כל הליצנים האלה, שהנזק שהם עושים הוא עצום, וזה שאתה מדבר ומסביר זה ממש הצלה בשבילי וגם בשביל אלו ששומעים אותם או לא יודעת אם בקשר איתם. מה שהם עושים זה הסתה ורעל שהם מכניסים נגד כבוד הרב, שכלום רע לא יצא מידיו, הוא רק מחזק ומרומם אנשים לעבודת השם ולחזרה בתשובה. והם ממש פוגעים בדבר הכי חשוב לבורא העולם, שילדיו יתחזקו ויחזרו אליו. אז לסיכום השיחה איתם, לא הבנתי למה הם הביאו אותי לחדרה כל הדרך הזאת, לא הראו לי שום דבר ממש שהבטיחו. אחרי זה הבנתי, ככה אני חושבת, שהם רצו להקליט אותי כעדות לכך שהקהילה זה קאט או משהו כזה, כי הם שאלו אותי האם אני אהיה מוכנה להעיד ולספר מה קורה בקהילה. אז אמרתי להם, כל פעם הייתי אומרת להם, וגם שם אמרתי להם שאין לי מה לספר, אני פשוט רואה אנשים מאושרים, חיים בעוני, מולידים מלא ילדים ומאושרים ומוארים, וכל היום רק עושים חסדים עם אחרים, מכינים שבתות לאנשים, ארוחות ליולדות, לחולים, 7 ברכות בלי סוף. הקהילה הזו אין מילים לתאר למה שהולך פה, אז אין לי מה להעיד על הקהילה. וחזרתי הביתה, הבנתי שאני לא יכולה, אין לי שכל ויכולת להבין ולהכריע בהלכות בכל הנושאים שהם טוענים, ובלבלו אותי לגמרי נגד הרב, שהוא מאכיל נבלות וטרפות, ושהוא לא מקיים את התורה והמצוות באמת, והוא עושה מה שנוח לו, ומלא מלא דברים שהם אמרו. אבל הבנתי שאני כן יכולה לראות חד משמעית דבר אחד, שיוצא לכבוד הרב אור מהפנים ולכל האנשים הקרובים לו, ולהיות בקרבתם מחזק אותי. אז עשיתי חשבון כזה שאני נשארת איפה שהנשמה שלי מתחזקת, איפה שאני מרגישה יהדות הכי אותנטית, בלי קולות ופשרות. ואני לא רוצה לבחור באנשים שהרגשתי את החושך שיש בהם, ובטח שלא מוכנה יותר לשמוע ולקבל מילה מאנשים כאלה. ובחרתי בכבוד הרב וקהילתו, ומשם אני מנסה לחזור לעצמי ולהשתקם מההסתה והרעל שהם הכניסו בדיבוריהם הרעים נגד הרב והקהילה. כתבתי להם הודעה שאני מוחה בהם ולא מקבלת יותר שום מילה, ועוד כמה הודעות שיהיה להם ברור שאני חותכת מהם סופית, והם קראו לי ולנו עובדי עבודה זרה, כי מי שמחובר לרב הם טוענים עובד עבודה זרה. ככה אני הבנתי. ולסיכום, אני מספרת את כל זה ונורא מתביישת בעצמי שככה הוסתתי והושפעתי, כי באתי לכאן להיות עם כבוד הרב והקהילה שלו, באמת ככה במטרה להיות מהאנשים הנאמנים לרב, אבל נכשלתי, ואני מבקשת סליחה כבוד הרב שוב על כל הכישלונות האלה, שכל פעם יש לי ניסיונות שמנסים להסיט אותי ממך כבוד הרב, אבל אני מקווה שמזה כבר למדתי סופית, שמי שמתחיל לדבר על הרב אני פשוט חייבת לברוח ולחתוך משם בלי שום שיקולים או חשבונות. אז כבוד הרב סליחה ותודה על הכל. תודה.